נתחיל בארבעה בתי הכנסת הספרדיים. לפנינו החזית של בית הכנסת יוחנן בן זכאי, אשר נבנה בראשית המאה ה-17 על ידי הקהילה הספרדית בירושלים, בניהם של מגורשי ספרד. זהו בית כנסת מפואר ורחב ידיים עם ארון קודש כפול. בבית כנסת מכובד זה נהגו למנות את הרב הראשי הספרדי, וגם כיום מקיימת בו הקהילה הספרדית טקסים רשמיים. מכאן ממשיכים לשלושת בתי הכנסת האחרים הצמודים ביניהם שנוספו במהלך השנים. לכל אחד מהם אופי מיוחד, וביחד הם יוצרים מתחם יחיד במינו. נתקדם בסמטאות הרובע הציוריות עד שנגיע לכיכר בתי מחסה. סביבה הוקמו שיכונים באמצע המאה ה-19 כדי לספק קורת גג לעניי הרובע היהודי. סמל חמשת החיצים של משפחת רוטשילד מתנוסס על המבנה שנתרם על ידה. הדירות שנבנו כאן היו מפוארות במונחים של אותם הימים, הוזכרו במחירים מגוחכים ואף בחינם. נעצור מול השער הכסוף של ישיבת המקובלים בית אל, הוותיקה ביותר בעיר העתיקה. בשער השערים שלפנינו מופיעים שישה שערי ירושלים, ומעליהם שער כפול המסמל את שער הרחמים, החסום בימינו. במרכז הכיכר שמולנו מצוי בית הכנסת החורבה, שנבנה מחדש. מתחת למתחם של החורבה מצוי בית הכנסת העתיק ביותר ברובע היהודי, הקרוי על שם הרמב"ן. על הקיר מופיעה אחת מאיגרות הרמב"ן שהפכו אבן דרך בהלכות המוסר היהודי. בתוך בית הכנסת נשים לב לעמודים הנמוכים שלו. בסיסם העומד על שכבה מתחת לרצפה של ימינו מצביע על היסודות של בית הכנסת המקורי שנבנה במפלס נמוך יותר. העמודים מסמנים את תוואי הקרדו, הרחוב הראשי של העיר הרומית שקמה לאחר חורבן בית שני. זו הייתה סדרה גדולה ברוחב של כ-22 מטרים, כמו כביש בין ארבעה מסלולים בימינו, כמעט כפליים מהקטע שבו אנחנו נמצאים. בקטע המקורה של הקרדו נוכל לראות קטעים מהרצפה המקורית ושחזור של תקרת העץ ששוחחה על החנויות. אנו עומדים מול חורבת בית הכנסת תפארת ישראל שנהרס במלחמת העצמאות ולא שוקם עד ימינו. הריבועים הקטנים של איתורי החזית הושפעו כנראה מחזית בית הכנסת העתיק בברעם שבגליל. אם נרד לקומת הקרקע, נוכל לסייר באולמות התת-קרקעיים בהם הוקמו מקוואות הטהרה. בקצה הרובע ממוקמת תצפית על הכותל המערבי ועל הר הבית, שני אתרים חשובים הממחישים את מרכזיותה של ירושלים לדתות השונות. בקצה המתחם נבחין בכיפה האפורה של מסגד אל-אקסא החשוב בהר הבית. אתר כיפת הסלע המוזהב הוקם במאה השביעית ונחשב לאחד המבנים המונומנטליים המוסלמיים העתיקים ביותר בעולם. הכותל המערבי, האתר הקדוש ביותר ליהדות, הוא שריד של קיר התמך החיצוני שהקיף את רחבת בית המקדש השני. האבנים בחלק העליון הם מהתקופה המוסלמית, ואילו אבני הבסיס הענקיות הן מתקופת הורדוס, ויש להן גימור ייחודי, מסגרת שקועה סביב האבן. החומה המקורית הייתה בגובה של 30 מטרים. נוכל לחוש את מימדי הכותל אם נביט מבעד החלונות ברצפה החושפים גם את האבנים שבמפלס התחתון.